לא חייבים לנסוע לחוץ לארץ כדי למצוא בגדי מעצבים בזול או מוצרי מזון. נוגה ניר נאמן, ערב טוב. ערב טוב, נכון. הרבה יותר קרוב לבית. הרבה יותר קרוב, אנחנו מדברים גם על חולצות מעצבים באמת, גם על עגלות יוקרה לילדים, מוצצים, בקבוקים, מזון, נעלי ספורט, כל הדברים, כל המותגים. אנחנו בחיפוש אחר המוצרים הזולים מגיעים הפעם אל רשתות שהתחילו במגזר הערבי, אבל עכשיו הן מתפרסות אל כל מרכזי הערים, ממש כמו פטריות אחרי הגשם, ומציגות פערי מחירים שמלמדים שיעור מאלף את כל בעלי החנויות והרשתות כאן בארץ. פערי מחירים שאנחנו ממש נראה אותם עוד שנייה. את המחירים לקחנו יחד עם ענבל קליין וליאור קינן. בואי נראה. סוואטשרט של נייק במקום 279, 50%, 139 שקל. היום זה נמכר ברשתות שיווק 149, משהו כזה, בקבוק רד לבל, 89 שקלים. המכשיר הזה עולה 99 שקלים. שהכי זול בארץ נמכר 149 שקלים, בדוק. בימים של המחאה, בעלי חנויות, רשתות ענק בכל התחומים, סיפרו לנו שאין להם כמעט מאיפה לקצץ. היבואנים והספקים חונקים אותם, לעצמם הם משאירים רווח קטן, אין להם ברירה. אבל בזמן שהם סיפרו לנו סיפורים, אמל סלח פתח עוד סניפים, הוריד מחירים שממילא היו נמוכים מכולם, והמשיך להרוויח יפה. איך אתה עושה את זה? אנחנו מסתפקים במעט. רווח. כן. למכור הרבה במעט רווח. להרוויח קטן. פולו, לקוסט, נייקי, אסקס, אדידס, רלף לורן, לא כאן לא כיכר המדינה, אבל 60% מהחנות כאן הם מותגים. אנחנו בדרך כלל מקבלים כמויות אדירות ומשלמים במזומן. יבוא מקביל? כן. לרשת קוראים אומול. היום יש להם 9 סניפים, בעיקר בצפון הארץ, אבל זה הסניף החדש בראשון לציון. מה שהתחיל כחנות קטנה בשוק של נצרת, הפך לאימפריה של 20,000 מטרים רבועים, עם מחזור שנתי של עד 200 מיליון שקלים בשנה. זה לא של שנה שעברה? לא, מה פתאום. תסתכלי על הצבעים. קולקציה חדשה. ניו. לפני שנבין איך כל כך זול פה. בואו נטעם מהשפע. השלטים אגב מבשרים שהכל כאן חצי ממחיר היבואנים הרשמי. 300 שקלים קבוצה של רלף לורן. של רלף לורן, אורגינלי. 190 שקלים נכון. של תום אינטינגר? כן. בולו לנשים, חצי מחיר זה 239 שקל. הבטחה לחצי מחיר, את זה חייבים לבדוק. את כל מה שהעמסנו בעגלה השווינו לחנויות המותגים המובחרות וגם לחנויות עודפי המותגים. אבל נתחיל בג'ינס ליווייס. בדקנו את דגם 501 הקלאסי. באומול הוא נמכר ב-240 שקלים, בחנות היבואן 450 שקלים. כמה היה? 449? וואו, נורא יקר. זה ליווייס אירופה. הג'ינסים מארצות הברית הם ברמת הנמוכה. ואלו הן חולצות של רלף לורן, מה שעולה כאן 300 שקלים, אנחנו מצאנו הכי זול ב-420 שקלים. אולי זה עוד אפילו. קר. כי זה רלף לורן. חלק יבוא מקביל, חלק מהיבואנים בארץ, שאנחנו עוגן אצלהם, קונים כמויות שלהם. קונים כמויות, מוכרים בזול, כך גם בחולצה של נאוטיקה, היא נמכרת כאן ב-170 שקלים, אבל בחנויות 280 שקלים, פער של 65%. וואי, ראיתי אותם, אבל זה 170. זה אולי לפני כמה שנים, אבל גם של העונה הזאת. של העונה ובכל הצבעים. את יודעת כמה הייתה עולה חולצה כזאת בחוץ? זה בערך בסביבות 400, 300. וכמה את משלמת כאן? הנה, תסתכלי, 139. כמה עולות נעלי נייק בחוץ היום? לפחות איזה 400, 500. אז פה מוכרים את זה ב-200, אז זה נחשב מבחינתך מציאה. מאוד. נעלי רונלדו של נייקי עולות כאן 200 שקלים, 80 שקלים פחות מאשר אצל היבואן. אני בחיים שלא ראיתי התחלתי ב-200. באמת? כן, זה נייקי, יש את זה. והניו בלנס ב-500 שקלים בלבד, במקום, שימו לב, 850 שקלים בחנויות שבדקנו. פער של 70%. לא, זה אולי דגם אחר דומה. לא, 993, זה הדגם הקלאסי שלהם. אולי מזויף, אני לא יודעת מה להגיד לך. באמת? חושבת שזה מזויף? לא, יש חופשי היום. זה אמיתי, לא חכוי, לא... אסור למכור במדינה. זה אמיתי. אורגינל ב-100%. אז אתה מרוויח על הסוואטשר הזה ב-150 שקלים? בטח. בטוח. איפה שהיבואן הארצי בארץ חוסם אותנו, אז אנחנו הולכים לסטונים ומביאים. כן, השיטה שלהם היא לחפש יבואן מקביל, לשלם במזומן, לקנות כמויות עצומות וגם לחסוך בכל מקום אפשרי. כמה סמנכלים, כמה מנכ"לים, כמה סמנכלי פרסום. אנחנו חוסכים בכל, אפילו חוסכים ברווח.